החל את נדודיו כילד בשנת 1938 במהלך השואה. הוא ניצל משואת סלובקיה, וב-1942 ניצל משואת הונגריה. הוא עלה ארצה ברכבת קסטנר המפורסמת ב-45, וחמש שנים היה בעליית הנוער, כפר נוער דתי, ובמחזור הראשון של הנחל. הוא למד רפואה בציריך, בפריז, התמחה ברפואה פנימית, והתמחה במחלקה של פרופסור אפרתי, זיכרונו לברכה, בבית חולים קפלן ברחובות. לאחר מכן, הוא עבר לנהל את המחלקה הפנימית בבית חולים באפולה, ומבחינתנו, נקודת הזמן אולי החשובה ביותר, זה שב-1984 הוא ייסד את המחלקה הגריאטרית במרכז הרפואי כרמל בחיפה, ולמעשה עמד בראש המחלקה הגריאטרית בחיפה, בכרמל, עד שהוא יצא לגמלאות. במשך השנים הוא הדריך סטודנטים רבים, ועשה הרבה מאוד פעילויות. ב-1997 דוקטור כהן יצא לגמלאות כשהוא מומחה ברפואה פנימית וגריאטריה, ומאז הוא ממשיך פעיל, עובד, משתף פעולה ודמות עדיין מאוד משמעותית. הוא הוציא ספרים, הוא הוציא ספר שנקרא מעקרונות הגריאטריה, וכתב ספר נוסף שנקרא פרקים בגרונטולוגיה, ועד היום הוא פעיל וחלק מאיתנו. אני חושב שדוקטור כהן הוא אחד מהדמויות לאיך נראית הזדקנות מוצלחת ואיך הזדקנות חכמה, wisdom of aging. אז דוקטור כהן, בבקשה, אנחנו מזמינים אותך. גבירותיי ורבותיי, אני קודם כל מודה לכם על שאתם זוכרים אותי, לא שכחתם אותי. איזי ביקש ממני להיות ממלכתי. זאת אומרת, לא לדקור יותר מדי. ולבעלי הבית הזה אני מבקש חוג לגרונטולוגיה להעיר את תשומת ליבם שישנה חלוקה בלתי שווה בשירותים באולם הזה, ואני מבקש מחיאות כפיים בשביל להזכיר את זה. הדבר הנוסף שהייתי רוצה להגיד לכם, עצה, אחרי ארבעת ההרצאות הנפלאות האלה, שיש גם אמצעים פחות מתוחכמים, והדבר הזה בא לידי ביטוי אצלי כשהייתי מנהל חדר מיון בקפלן, ובאה עלייה הגרוזינית, והם לא ידעו אפילו רוסית. ואז ביקשתי מאחד האנשים שידע את שתי השפות לומר לי מספר מילים בגרוזינית. יש כאן גרוזיני באולם? רוגור חר, קרגת או צוזדת, דידי מדלו. מה שלומך? טוב או רע? ותודה רבה. זה הכל. וכשאמרתי לאנשים האלה, שהיו במצב נוראי, ללא יכולת לתקשר את מספר המילים האלה, הם חייכו. וברגע שהם חייכו, היה להם יותר טוב. כעבור 25-30 שנה, הגעתי לכרמל, הפכתי להיות גריאטר, והתחילו לזרום המטפלות הפיליפיניות. ואני התחלתי ללמוד טגלו. וכאשר אני ניסיתי לומר כמה מילים, אז הפיליפין גרל אמרו לי,
you must have a girlfriend here from our country. ואשתי הייתה מאוד גאה. כעבור 20 שנה, ואפילו עכשיו, אם אני מצליח לומר את המילים האלה שלמדתי, אז הן אומרות לי, you must have a Philippine nursing. ואז הבנתי שהגיל עשה את שלו. איזי אמר לי לא לדבר יותר משבע דקות. אני לא רוצה להלאות אתכם. יש לי הרבה מה להגיד, ביקורת. גם לכל הצדדים. ואני רק מזכיר את ראש העיר מצנע, שהוא נכנס לחדרי במחלקה גריאטרית, ושלוש שעות הוא נתתי לו גריאטריה. וכשראיתי את שמוליק, חבר כנסת, שהיה לו סבתא והוא הכיר אותה, ואני רוצה להגיד לכם, הדור שלנו, לי הייתה סבתא, ואם אני גריאטר, זה בגלל הסבתא. אם אני רופא, זה בגלל האמא שלי. אמא יהודיה. על כל פנים, מה שחשבתי, כדאי היה שאני אראה לו גם כן את הבעיות הגריאטריות בשדה. אני עדיין, כפי שנאמר, אני עובד. מספר הקבלות במחברת שלי, כי אני משלם מס הכנסה בצורה, הייתי אומר, אני מכור לזה, זה 9,470. וכשאתה מבלה עם 9,400 זקנים שעה, שעה וחצי, במשך ה-20 שנה בפנסיה, אתה יודע משהו שבמחקר לא כל כך בא לידי ביטוי. אבל כל זה לא בא בחשבון במערכת שלנו. בכל אופן, אני מודה לכם ומודה לכם על ההקשבה שהקשבתם גם לי. תודה רבה. רציתי להגיד לכם עוד משהו, זה לא נגמר. לקחתי את איזי לפני מספר שנים לבנק הדם. אני תורם דם אובססיבי, וכשהגיע גיל 65 ורצו לסגור לי את תרומות הדם, עשיתי מהפכות וזה עלה עד לגיל 70. כשהייתי בבוסטון, עשו על זה עבודות. גיל לא קונטראינדיקציה לתרומות דם, בתנאי שהאדם יהיה בריא. ואני לא רואה סיבה למה שלא ימשיכו לתרום דם גם אחרי גיל 70. אני עכשיו, יש ריב ביני ובין אשתי. היא אומרת אני ב-87 פלוס, אני אומר אני 88 מינוס. בכל אופן, אני ממשיך פעמיים שלוש בשנה לתרום דם, ואני, זה לא מזיק לי. נכון שאני לא לוקח אספירין, נכון שאני לא לוקח סטטינים, אבל בזה אני לא אשם, אין לי סוכרת, אין לי לחץ דם, וכנראה עדיין אין לי גם השתדלות עורקים משמעותית.
הודות לאיזי קיבלנו את האישור גם מהסתדרות הרפואית וגם ממשרד הבריאות לתרום דם אחרי הגיל הפרישה. שרה. סבבה, איפה? הנה שרה נגיעה. צהריים לטובים לכולם, שמי יעקב בכנר ואני עומד בראש התוכנית לתואר השני בבאר שבע. החלוקה היא גם לחיפה וגם לבאר שבע, ואני שמח גם כן להזמין אדם יקר בשם אסף הראל, דוקטור אסף הראל, לקבל פרס. אני אספר לכם מעט עליו. דוקטור אסף הראל סיים את לימודיו לתואר ראשון ושני בפסיכולוגיה בהצטיינות באוניברסיטה העברית ואת לימודי הדוקטורט באוניברסיטת תל אביב בפסיכולוגיה חברתית. היה מראשוני המרצים החל מהשנה הראשונה אצלנו בתוכנית ללימודי הזקנה לתואר שני בפקולטה למדעי הבריאות באוניברסיטת בן גוריון. בכל שנות עבודתו, בכולן, נבחר על ידי הסטודנטים למרצה מצטיין, ובמספר שנים גם נבחר למרצה מצטיין מכלל המרצים בכל הפקולטה. אסף התמקד בכל הקורסים שלימד בהקניית ההיבטים התיאורטיים והיישומיים של הניהול המתקדם והמתחדש של המשאב האנושי בארגונים ובמוסדות שמטפלים בסקנים. זאת תוך הקניית מיומנויות המתייחסות לחשיבותו של משאב זה ובהתבססותו על הקשר האנושי הבין אישי בעיקר בקרב העובדים עם סקנים. גם לאחר פרישתו, זה היה לפני 5 שנים בערך, לפני 5 שנים, ממשיך אסף להתעניין במגוון תחומי העשייה והמחקר בתחום הזקנה, ועוקב מקרוב אחר הנעשה בתחום. טוב, אני מאוד מתרגש. תודה רבה. אני רוצה להודות בעיקר לחבריי, ליעקב, לשרה, לכל המרצים האחרים והקולגות שלי, על ההזדמנות שניתנה לי לעבוד במחלקה בבן גוריון, ובעיקר לכל הדורות של הסטודנטים שלימדתי. ניסיתי דרך ההוראה להקנות לא רק ידע, אלא גם מיומנויות, בעיקר בהכרת סקנים כבני אדם לכל דבר, עם צרכים ועם יכולות ועם התנסויות ראויות להערכה ולכבוד, כבוד האדם באשר הוא, כפי שעלו בהרצאות הקודמות ששמענו היום. הייתי שותף גם למשהו שלא הזכרתי אותו ואני רוצה להזכיר אותו והייתי רוצה להרחיב אותו בארץ, יחד עם הג'וינט, את הפרויקט של שכונה תומכת. אולי בשני מילים, שכונה תומכת פירושה שהסקנים נשארים בשכונות שלהם, עם אב בית שנבחר ואחראי לכל הצרכים שלהם תמורת תשלום סמלי שהם משלמים, וכך אנחנו לא מנהידים אותם ממקומות החיים שלהם, המוכרים להם, מקרוביהם, וכך הם יכולים לקבל את כל הצרכים שלהם דרך המגע היומיומי, האינטימי, עם חבריהם לשכונה ועם אנשי המקצוע שהם זקוקים להם דרך אב הבית שמטפל בהם. כדאי לחשוב על הרחבת הפרויקט הזה בכל הארץ, אני מקווה שהוא ילך להתרחב, ואני רוצה להודות לג'וינט שנתן לי הזדמנות באמת להוביל את השכונה הראשונה בירושלים, את קריית משה, לירושלמים שבכלל, שמכירים אותה, זו שכונה בכניסה לירושלים. אז תודה רבה, תמשיכו לעשות חיל ולאהוב את התחום הזה, יש הרבה הרבה מה לעשות. תודה רבה לכולם. כל טוב. Thank you.
טוב, אתם יודעים שהזמן הוא תמיד הדבר המאתגר ביותר, אז מכאן ואילך אנחנו נעשה את זה טיפה יותר מהר, מבלי לפגוע באף אחד. הבחירה הבאה שלנו כאן בחיפה הייתה מישהו שכל הבוגרים שלנו והבוגרות שלנו מכירים, דוקטור סוניה פאו. סוניה קיבלה את הדוקטורט שלה כאן מחיפה ב-2007, עוד לפני שהייתה לנו תוכנית דוקטורט של החוג, ומאז 2008 היא בעצם עמיתת הוראה בחוג לגרונטולוגיה. היא לימדה ומלמדת קורסים מגוונים בתחומי טיפול באזרחים ותיקים. היא מתמחה בלוגותרפיה, בשיטות טיפול רבות נוספות, לצד התמחות בניצולי שואה. סוניה הקימה תוכנית לימודים ייחודית בפסיכותרפיה לזקנים, ובמשך השנים סוניה הכשירה ולימדה מאות בוגרות ובוגרים של החוג לגרונטולוגיה והכין אותם למפגש אנושי ובלתי אמצעי עם אזרחים ותיקים. אבל החשוב מכל מבחינתנו זה שסוניה היא באמת דוגמה לחשיבות של האנושיות, החום, הרגישות והחמלה שכל כך חשובים לטיפול באזרחים ותיקים. ועל כך החלטנו לתת לסוניה תעודת הוקרה. שבועיים שלושה התכוננתי למעמד הזה ואני תרגלתי לי אינסוף נאומים, ואם באמת הייתי אומרת כל דבר שעולה לי לראש אז הייתי עומדת פה איזה יום וחצי נראה לי. סופר מרגש לקבל את ההוקרה הזאת, את המעמד הזה. ואיסי, כשהתקשרת אליי להודיע, אני קודם כל ממש התרגשתי, אבל בצד נוסף אני גם חשבתי משהו שאתה הזכרת אפילו במשפטים הראשונים עכשיו כשהתחלת את הטקס הזה, אני ממש בשיא הכנות, אני לא חושבת שאני ראויה יותר מאשר אין סוף אנשים שאני עובדת איתם, גם קולגות בחוג, שזה חוג באמת מדהים ומחבק ומקורי ותומך ומעריך ומכבד, וגם מקרב הבוגרים והבוגרות של החוג שלנו. אז אני לא חושבת שאני יותר ממישהו אחר, אני כן מאוד מאוד מקבלת ומעריכה על המקום הזה, ולא רוצה במעמד הזה להוריד מאחרים. עכשיו אני בכל זאת רוצה עוד שני משפטים, כי כמו שפרופסור כהן, אתה סיפרת כמה אנקדוטות מהחיים שלך, אני חושבת שזה באמת דרך המודל שאנחנו מהווים בשביל אנשים אחרים, שאנחנו מלמדים. אני לומדת באמת הרבה מאוד תיאוריות, אבל אני גם חיה את התיאוריות שאני מלמדת, כי אני מאמינה בהן. וזה אחד הדברים שגם החוג הזה, אבל גם הרבה מאוד מסגרות אחרות בהם אני עובדת, מאפשרים לי, זה לחיות את הדברים שאני מאמינה בהם, ולהעביר את המסרים שלי הלאה לאנשים, לאוכלוסיות שאני עובדת איתם. אז המזל באמת בשבילי שאני יכולה לעשות את מה שאני אוהבת, שאני מתלהבת מכל דבר שאני עושה, וברגע שהיא מתחילה להתלהב, אני עוברת לדברים נוספים, מחפשת לי אתגרים חדשים, וזה כבוד גדול שאת זה אני יכולה לחיות ואת זה אני יכולה גם להראות. אז זה חשוב לי להגיד לכם ש... תמשיכו באמת כל אחד ואחד לתת את מה שיש לו לתת ולהוות השראה לסביבה, ואני יודעת מעדויות שונות שזה גם מה שאני נותנת לאחרים. אז באמת תודה רבה, תודה רבה. הייתי קצרה בלעיין. כאמור, סליחה, מבחינת הזמן אנחנו ננסה ללכת קדימה. הבאה בתור המצטיינת מהחוג לגרונטולוגיה, אני מתכבד להזמין את דוקטור גלית פינטו. איפה גלית? גלית היא בוגרת חדשה יחסית, היא
גמרה את הדוקטורט בשנת 2018. היא החלה את לימודיה בחוג לגרונטולוגיה ב-2012 וסיימה את שנתה הראשונה כמצטיינת דיקן. היא המשיכה במסגרת לימודי החוג לגרונטולוגיה במסלול די מאתגר שנקרא מסלול ישיר לדוקטורט. גלית הייתה סגנית המנהלת של בית הילדן, דיור מוגן פה בקריית מוצקין, והיא כיום מנהלת הפיתוח, המחקר, האקדמיה והשדה הקליני בבית בלב כאן בנשר. גלית פועלת הרבה לקידום המחקר, שיתופי הפעולה המדעיים בין בית בלב לבין החוג לגרונטולוגיה. לאורך לימודיה, גלית הפגינה הרבה מנהיגות, הרבה מצוינות והרבה יצירתיות, הן במחקר והן בעשייה, ולכן החלטנו להעניק לה תעודת הוקרה. טוב, אז מכיוון שאמרו לי לקצר, אז אני קודם כל רוצה לומר תודה רבה לכל חברי הסגל של החוג, על התמיכה, על שיתוף הפעולה, על ההקשבה, על האוזן הקשבת, למנחות היקרות שלי שבזכותכן, פרופסור אריאלה לוינשטיין ופרופסור מירי כהן, שדחפו אותי ללימודי הדוקטורט, ותודה למנהלת היקרה שלי שהצטרפה לחוג כדוקטורנטית, גברת דנה עוז, שגם היא תומכת ומעודדת את קידום המחקר בבית בלב בכלל. תודה רבה לכולם. אני מתכבד להזמין את דוקטור שירלי אלון. דוקטור שירלי אלון. למעלה, שירלי מגיעה. אוקיי, אז אני אספר לכם מעט על דוקטור אלון. דוקטור שירלי אלון היא פסיכולוגית רפואית מומחית ומדריכה, וכיום מנהלת המערך הפסיכולוגי במרכז הרפואי מאיר בכפר סבא, עוסקת בפסיכואונקולוגיה. שירלי סיימה לימודים לתואר ראשון בעצם פעמיים, פעם אחת במדעי הרפואה באוניברסיטה העברית ואחר כך בלימודי תואר ראשון בפסיכולוגיה וביולוגיה באוניברסיטת תל אביב. את הלימודים לתואר שני היא עשתה אצלנו בגרונטולוגיה במסלול הטיפולי והיא סיימה בשנת 2003 ואחר כך היא השלימה לימודים לתואר שני בפסיכולוגיה רפואית במכללה האקדמית תל אביב יפו וחזרה אלינו לתואר שלישי בגרונטולוגיה. אותו היא סיימה בשנת 2017. נושא העבודה שלה היה התערבות באמצעות סקירת חיים בקבוצה של חולים סופניים והשפעתה על תחושת רווחה שלהם. עבודה יפה מאוד. מאז היא פרסמה כמה מאמרים אקדמיים, וכיום בנוסף להיותה מנהלת המערך הפסיכולוגי במרכז הרפואי מאיר בכפר סבא, היא גם יושב ראש הוועדה המקצועית לפסיכולוגיה רפואית במשרד הבריאות. תודה רבה. הכי קצר שאפשר. תודה רבה לפרופסור שרה קרמל על המסירות וההשראה האדירה שסיפקה לי לאורך כל כך הרבה שנים. במסע מרתק במחקר שאפשר גם שילוב בין הקליניקה, השדה לבין המחקר ועולם הזקנים. תודה רבה לפרופסור יעקב בכנר שיחד אנחנו צללנו לעולם הלהט"ב עם הזקנים בעבודה משותפת. תודה רבה למשפחה היקרה שלי על הסבלנות רבת השנים והמסירות בליווי. מתכבד להזמין את דוקטור חווה תובל. תובל, מה שאתם יודעים. חווה סיימה את השכלתה בחוגים לכלכלה וסוציולוגיה לתואר ראשון באוניברסיטה העברית בירושלים. אחר כך עשתה תעודת הוראה בחוג לחינוך בחיפה, ואחר כך עשתה תואר שני בלימודי עבודה
באוניברסיטת תל אביב, ואחר כך הבינה שהזקנה זה עתיד והגיע אלינו. היא עשתה עבודת דוקטורט בחוג שלנו, סיימה אותה בשנת 2012-2013, משהו כזה? 2009, אוקיי. כי זה רשום כאן, אבל לא רשום מתי סיים. ובנושא של הזדקנות מוצלחת, משאבים ודפוסי התמודדות עם אובדנים בגיל הרביעי בהנחיית פרופסור שרה כרמל. מאז היא פרסמה מאמרים רבים, אני סופר פה שישה, אני מניח שיש עוד, וגם עבדה מעט במרכז הבינתחומי לחקר הזקנה אצלנו באוניברסיטה, בהנהלתה של פרופסור שרה כרמל, כמה שנים טובות, וגם הרצתה בקורסים שלי לא מעט שנים בהתנדבות, וזה הזמן להגיד לך תודה. כיום, למעשה בשנים האחרונות, חווה מתנדבת בבית התפוצות בתל אביב וגם באגודת אנוש. אני אגיד שתי מילים. אני בת 71, ואתם מבינים שאת הדוקטורט עשיתי בעשור השישי לחיי, שזה קצת לא מקובל. לא צמחתי באקדמיה, וזה היה לא כל כך טבעי לבוא לעשות דוקטורט. בזכות שרה כרמל, פרופסור שרה כרמל, שקיבלה אותי בזרועות פתוחות, הצלחתי לעשות את הדבר שעניין אותי. ואם פרופסור כהן הגיע לרפואה בזכות האימא שלו, אני הגעתי לגרונטולוגיה בזכות האבא שלי, או יותר נכון, בזכות ההזדקנות שלו. שהביאה אותי לשאול שאלות רלוונטיות, ופרופסור כרמל אפשרה לי לעשות את זה. תודה רבה. שני מקבלות הפרסים האחרונות של החוג לגרונטולוגיה בחיפה, אני מתכבד להזמין את הדוקטורנטית רבאב אבו אל-היג'ה. רבאב החלה את דרכה האקדמית כבוגרת בלימודי רוקחות. תודה רבה, זה מאוד משמח ומחמם את הלב לזכות בהוקרה כזאת. בעיקר אני רוצה להודות לפרופסור יובל בלגי, שהאמין בי מההתחלה ותמך בי לאורך כל השנים. אני גם רוצה להודות לארגון עולי אירופה כיום בסגות כרמל על התמיכה במחקר שלי. אני גם רוצה להודות לכל האנשים המקסימים שהשתתפו במחקר בורץ דרך זה. אני חייבת להודות שהיה צריך הרבה אומץ ומאמץ כדי להמשיך במחקר מסוג זה, אבל לזכות בהוקרה כזאת מוכיח לי שזה היה משתלם בסוף. תודה רבה לכם. התעודה האחרונה היא יקרה במיוחד. אני רוצה להזמין את גברת טלי קדמות שטרן. טלי היא בוגרת החוג שלנו משנת 2009, לאחר שהייתה מצטיינת דיקן. טלי היא המייסדת והמנהלת של מרכז המידע רעות אשל. כל מי שנמצא בעולם הזקנה מכיר את רעות אשל. מרכז המידע רעות אשל הוא דוגמה ומופת לחדשנות ויצירתיות חברתית בתחום הזקנה. הוא המרכז הראשון והמוביל בישראל בתחומתן מידע וייעוץ בתחומי הזקנה והשיקום ברמה הארצית. כמנהיגה בתחומה, טלי לאורך כל השנים שיתפו פעולה עם רבים ורובות מבוגרי החוג, תוך הענקת סיוע, תמיכה ומידע. כל זאת למען קידום זכויותיהם של אזרחים ותיקים. בפעילותיה הרבות הצליחה טלי להותיר חותם עמוק, וכל מי שנפגש ועבד איתה לא יכול שלא להתרשם ממנה וממנהיגותה. ועל כך אנחנו מעניקים לטלי תעודת הוקרה.
אתם רואים? יש רווח משני גדול מאוד בנכות ובפרג'יליות. א', זה פעם ראשונה שאני במעמד כזה והמשפחה שלי מלווה אותי. נתנו לנו גם להיכנס עם האוטו עד הדלת פה. והכי חשוב לדעת זה לא להימנע. כי אם הבן אדם לא נמנע וממשיך להיות פעיל, אז הוא ימצא בדרך המון אנשים טובים שיבינו אותו ויפתחו לו דלתות ויעזרו לו. אז... ואני גם רוצה להודות לכל אחד ואחד מהמרצים המדהימים שהם לנו בחור. שראו בכולנו סוכני שינוי, כולל פרופסור בריק, שהמנכ״ל אשל כשהקמנו אותה, וכולל המנהלים שלי בעמותת רעות. כולם פה אנשים עם חזון שנתנו לנו להגשים את החזון שלהם, וזה כיף אדיר. אז תודה. אני מתכבד להזמין את דוקטור דורון סגי. דוקטור דורון סגי הוא הבוגר המחזור הראשון של התוכנית לתואר מוסמך בגרונטולוגיה באוניברסיטת בן גוריון בנגב, לאחר שסיים תואר ראשון במדעי ההתנהגות. לאחר סיום התואר השלישי, דורון השתלב בסגל האקדמי של הפקולטה אצלנו ומלמד קורסים שונים בתוכנית לגרונטולוגיה ובמחלקות נוספות כמו סיעוד. משמש כיום גם כראש ההתמחות בגרונטולוגיה יישומית במרכז האקדמי למשפט ועסקים ברמת גן. מזה כ-20 שנים, דורון עובד בארגון עמך, המרכז הישראלי לתמיכה נפשית וחברתית בניצולי השואה, כמטפל, יועץ ומנחה קבוצות. במסגרת עבודתו בארגון עמך, דורון פיתח מודל גרונטולוגי פסיכוסוציאלי ייחודי שמסייע רבות לניצולי השואה המתמודדים עם אתגרי הזקנה לצד ההשלכות המאוחרות של הטראומה מעברם. דורון תורם רבות לחוג לגרונטולוגיה באוניברסיטת בן גוריון, ונקווה מאוד שגם תמשיך בעתיד. טוב, באמת אמרו לי לקצר, אז אני רק רוצה להגיד תודה קודם כל לפרופסור שרה כרמל, למייסדת התוכנית, שהכניסה אותי לתוך העולם הזה שהוא הרבה מעבר לתוכנית, הרבה מעבר לעולם של עבודה או מחקר, הוא פשוט דרך חיים, פרספקטיבה שהשתנתה תוך כדי ומשתנה תוך כדי החיים שלי בזכות העיסוק בתחום. ולפרופסור בכנר כמובן, שמלווה אותי כבר הרבה שנים, וכמו שהוא אמר, אנחנו מתכוונים לעשות את זה עוד הרבה בהמשך. ובכלל, על הזכות שניתנה לי ללוות את ניצולי השואה בשנותיהם האחרונות, זה הדור האחרון שעושה את זה, ועל כך אני מודה למי שצריך להודות. אז תודה רבה. אחרונה חביבה, גברת ברברה לנג. ברברה היא עובדת סוציאלית שסיימה אצלנו תואר שני בגרונטולוגיה לפני כ-10 שנים. היא עובדת עם אוכלוסיית הזקנים כ-25 שנה
תחילה ברווחה בירושלים כעובדת סוציאלית שעוסקת בקשישים וכעובדת סוציאלית לחוק, ומזה כ-13 שנה היא מרכזת ארצית של מניעת התעללות בסקנים במחלקה לטיפול באלימות במשפחה ותקיפה מינית בשירות הארצי לעבודה סוציאלית במשרד הבריאות. עושה עבודה יפה מאוד ותרמה רבות לחוג לגרונטולוגיה בבן גוריון, גם בהוראה וגם במחקר. ברברה, בבקשה. טוב, גם אני הבטחתי קצר, אז קודם כל אני רוצה להודות לפרופסור כרמל ולוינשטיין על החזון שלהם, כי בלי זה לא היינו פה, ואני נורא מתרגשת. אני היחידה שבוכה, אז אני מצטערת. אני רוצה להודות לבעלי שעודד אותי לחזור ללמוד, למנהלים שלי בעבר ובהווה, שמעודדים ועוזרים ומסייעים לקדם את הנושא של מניעת התעללות בזקנים, שזה נישה חשובה אבל קטנה ודורשת הרבה יותר התייחסות ממה שהיא מקבלת היום, וגם לצוותים שלנו בשטח שמקדמים את הנושא איתי. תודה.